היי לכולם, זה נתיש מפורום אייפונס. היום אני אראה לכם את אוזניות הלוקס מיקרובד. אלה אוזניות איניר מאוד מאוד איכותיות מתוצרת חברת אייפרוגס. הן מיועדות למכשירי האייפון והבלקברי בעיקר, אבל אפשר להשתמש בהם גם עם מכשירי האייפוד והאייפד. אלה האוזניות. כמו שאתם יכולים לראות, מדובר באוזניות איניר. הן קלות ומאוד מאוד נוחות. מה שעוד מגיע באריזה זה סוגים שונים של אטמי סיליקון לאוזניות, שבסך הכל יש 3 גדלים, small, medium ו-large, לנוחות מרבית. ההחלפה שלהם היא מאוד מאוד פשוטה. פשוט מה שעושים, מושכים את זה בעדינות, ואתם יכולים להחליף את הכיסוי סיליקון ולהתאים אותם או לגודל של האוזן או להחליף אותם במידה והם מתבלים, מה שקורה בסופו של דבר. החלפה מאוד מאוד פשוטה ומאוד מאוד קלה. כמו שאתם יכולים לראות, האוזניות מגיעות עם כבל מאוד מאוד ארוך, למעשה 1.20 מטר, שמאפשר לכם בקלות להשאיר את המכשיר בכיס, או אפילו להעיף אותו לתיק מאחורה, ככה שאתם לא תצטרכו להיסחב איתו, ועדיין לשמוע ולתפעל אותו באופן כמעט מלא. זאת תודות לשלט סלש מיקרופון שמגיע מובנה באוזניות. השלט מיקרופון הזה מאפשר לכם בעצם לשלוט במכשיר גם מבחינת השיחות וגם מבחינת שמיעת המוזיקה. הוא פועל ממש כמו השלט שמגיע עם מכשירי האייפוד והאייפון. לחיצה אחת מפעילה את השיר, לחיצה אחת מפסיקה אותו. כשהשיר פועל, לחיצה כפולה מחליפה שיר, וכן הלאה. החיסרון היחיד של השלט הזה הוא שהוא לא תומך בשינוי הווליום, ככה שמשתמשי האייפון 3GS והאייפון 4 יצטרכו למצוא איזשהו פתרון לזה. לדעתי אפשר פשוט דרך האייטיונס לבסט את עוצמת השירים למקסימלית, ואז פשוט לקבוע על עוצמה אחידה במכשיר עצמו. ממשתמשי ה-3G וה-2G זה גם ככה לא משנה להם, כי שקע האוזניות במכשירים שלהם לא תומך ביכולת של שינוי הווליום בגלל החומרה. אז ככה שזה לא ממש משנה. מה שכן שמתי לב זה שהשלט פה מצריך לחיצות די חזקות. הוא גם רגיש, הוא מספיק רגיש ללחיצות דקות, אבל כדי שתקבלו באמת את האפקט של הלחיצה צריך טיפה להתרגל אליו ולתת לחיצות בהתאם. אבל ברגע שמתרגלים אז הוא עובד ממש מצוין. האיכות שמע והדיבור היא מצוינת. אנשים ישמעו אתכם בלי בעיה, גם אם המיקרופון לא דבוק לכם לפרצוף. ומשימוש של שבוע אני הגעתי למסקנה שמאוד נוח להשתמש בהם. איכות השמע כאן היא גם כן ממש טובה. יש פה בסים עמוקים, צליל נקי, ובאמת האוזניות האלה נותנות אחלה של אפשרות למי שמחפש אוזניה שהיא לא האוזניה שמגיעה עם המכשיר, שלדעתי האישית היא גרועה, אבל עדיין רוצה אוזניה במחיר סביר מאוד שמאפשרת לו להשתמש בה בתור דיבורית. האוזניות האלה מתאימות לכמעט כל מכשירי ה-iOS, נראה לי לכולם בעצם, אפילו לאייפון 2G, מאחר והחיבור כאן הוא יחסית דק. והן בהחלט מומלצות גם בגלל המחיר הנמוך שלהם, האיכות והפיצ'רים שהן מאפשרות. וזהו, סעו ברכה.